היי חברים, כאן יוגב מרקנטי, בעלים של הסטודיו וואי ספורט פיטנס סטודיו לאימונים אישיים. אני מציג את האימון הנוסף שלי השבוע, זה האימון האחרון שאני סוגר את השבוע הזה. זה אימון רגליים, לחיצת רגליים, 12 חזרות, 3 סטים 120 קילו, מכרעים, 10 חזרות, 5-5 עם דרופ. 50 קילו ואז 40 קילו, שתי סטים דדליפט של 5 חזרות, 100 קילו ותאומים, 12 חזרות, 70 קילו. זה האימון שלי של היום. תקתק אותו, נלך לשבת. יאללה, בואו נצא לדרך. אהלן צהריים חברים, ומבטרים, מתאמנים, שעה יפה, אימון אחרון הביתה לקראת שבת. אני נכנסת עוד מהשבת, מתעסק עבודה, אימון קצר יותר, נשאר רק לאימון רגליים, ויאללה הביתה. באה עבודה, אחרי כל יום עבודה, נשמעים בבוקר עד עכשיו. הכי קל זה לבטל ללכת הביתה, וממשיכים לדחוף קדימה, לא מעניין כלום. כמו שאמרתי, חימום זריז לרגליים, וישר נתחיל את החימום הספציפי שאני עושה, שזה פשיטת ברכיים. ויתרתי על בטן היום. גם פשיטת ברכיים, זה לא משהו בתוכנית, אבל זה שעת החימום שלי. אני מתחיל לחיצוני. אחרי שחיממנו את הברכיים, אני מתחיל בלחיצת רגליים, 3 סטים של 10-12 חזרות, הכל תלוי באיך שאני מרגיש באותו רגע. כמו שציינתי בסרטון הקודם שלי, זה שאני נותן פוקוס על החלק החיצוני של הארבע ראשי. אני מעדיף להתייחס לנקודה הזאת ולא לנסות להגדיל את הרגל מכל הכיוונים. זה טעות שעושים את זה. זה לא אסתטי וזה ממש לא יפה. אז עכשיו מה שאני מראה זה מכרעים, 5 חזרות עם 50 קילו, וישר אחרי זה אני עושה דרופ ל-40 קילו לעוד 5 חזרות. הכוונה ל-5 חזרות כל רגל. בסט השני ובסט השלישי נתתי פוקוס יותר על רגל ימין, זה אומר שעשיתי שתי צעדים עם רגל ימין וצעד אחד עם רגל שמאל. הנה אני אוטוטו מסיים את הסט ועובר עוד מעט לסט השני ואחרי זה השלישי. מטעמי זמן, ניסיתי לקצר טיפה את הסרטון. ועכשיו אני נכנס לדדליפט, 5 חזרות, 3 סטים עם 100 קילו. אני מנסה לשמור על קירוב שכמות בזמן התרגיל, כדי באמת לחזק את כל חגורת הכתפיים ושרירי הגב. אחרי הסט הראשון של הדדליפט אני נח ויוצא לעוד סט אחד נוסף של 5 חזרות. ועכשיו אני עושה עבודה על התאומים, 12 חזרות, 12-15 חזרות, 5 סטים עם 70 קילו. כמו שציינתי, אני לא אוהב לבצע מתיחה ארוכה לשריר, כי בסופו של דבר את הקיבוץ אני מפספס, כי אני ממש מתעייף מהמתיחה, אז ככה אני מצליח להגיע למיצוי גבוה יותר של השריר. זה השק שלי, יש פה 5 גרם קריאטין ו-60 גרם חלבון מי גבינה של בפלו מחברת קליפורניה גולד נוטרישן. זה מה שאני שותה אחרי האימון. לפעמים אני שם איזשהו משהו קצת ממתיק,
כי להפקה נותן טעם וטיפה שיהיה טעים. אבל עכשיו אני אשתה בלי, אני אף הביתה. זהו איך אני מגדיר את השבוע. היה קשה, היה שבוע קשה. מה שלמדתי שהחזה והגב זה הדברים שהיה לי קשה השבוע. אני תראו טיפה את העצימות ונתחיל מחדש. יורד גשם, אה? אז מה שאני אומר זה שאני יוריד את העצימות בחזה וגב, אז הכל יהיה בסדר, מבחינת הווליום והכל סבבה לי, אני מרגיש טוב. שבוע הבא אני אשתף אתכם עם התזונה, תראו איך אני אוכל, מה אני אוכל, כתב כמויות וכן הלאה. חשוב לציין שוב פעם שאני בן 42, זה דברים שמתאימים לי. חבר'ה צעירים יכולים לתת בראש יותר חזק, תוכישו יותר מהר. אני צריך להתאים את זה גם לעבודה. אני עובד יחסית הרבה שעות במהלך היום, בין לבין עושה את האימוני, בקושי נח. שלושה ילדים, תינוקת חדשה, בקושי ישן גם טוב בלילה. לא צריך להרוג את עצמי. אני לא מתכוון ללכת לשום מקום שאני צריך להוכיח את עצמי. ויאללה, שש שבת שלום לכולם. להתראות. ביי.